ג'אנקן בקיץ? ג'אנקן מיוזיקל עולה בכנס אנימה צורי ב-26 לשמיני. הילדה עם הכלב, אבא שלך מחפש אותך. חוזר, הילדה עם הכלב, אבא שלך מחפש אותך. הוא מאוד דואג. ג'אנקן בקיץ! ג'אנקן מיוזיקל הוא מחזמר אנימה פרודי. שמי, יש לך שני כלים בחוץ והבית שלי מלא. זה אבוד. זה אף פעם לא אבוד. עשית טעות כשאכלת את שני הכלים האלה. כלי מלכודת! עכשיו אני יכולה לשנות את הטייפ שלהם לטייפ כהנים ולזמן אותם חזרה ללוח בתור מלכה. מה שמאפשר לי לזוז לאן שאני רק רוצה בלוח. זה לא רחוק. לב הקוביות. ה! מושלם! עכשיו אני שולפת את הדוק האפל, מה שמאפשר לי למנוע מחתור נוסף. מעבירה חזרה את התור אליי, קלף אחרון בידי. ואני בונה פה מלון! ג'אנקן בקיץ. ג'אנקן מיוזיקל יופיעו בכנס אנימה צורי ולא כדאי לפספס. ג'אנקן בקיץ! ג'אנקן מיוזיקל זה מחזמר אנימה ספורט. הלוואי שיכולנו להישאר יחד לנצח. את יודעת שזה בלתי אפשרי. בסוף הקיץ ההורים שלי עוזבים את העיר. זאת ההזדמנות האחרונה שלנו לבלות יחד. פויו קצ'ן. נאצו קיקון. אני לא רוצה שתלך. אני הולך! ארטיקים! ג'אנקן בקיץ! ג'אנקן מיוזיקל מחכים לכם בהיכל התרבות ראשון לציון ב-26 באוגוסט. ג'אנקן בקיץ. ג'אנקן מיוזיקל יעלה במסגרת הכנס הקרוב של המאי בהיכל התרבות ראשון לציון. רגע. מישהו הביא אוכל? מה? חשבתי שאת מביאה. מאי, אני קובעת. ג'אנקן בקיץ. אל תפסידו את ג'אנקן מיוזיקל בכנס אנימה צורי. היכל התרבות ראשון לציון. בוא, קדימה! ג'אנקן בקיץ. ג'אנקן מיוזיקל עובדים כבר שנתיים כדי להביא לכם מחזמר אנימה חדש.
ההורים של הגיבור שונן, ההורים של הגיבור שונן, תתרחקו מהאזור שם, יש שם סחף מסוכן. תתרחקו מהאזור, הסחף מסוכן, חבל שיקרה לכם משהו. ג'אנקן, בקיץ! 5 מתוך 3 רופאים ממליצים על ג'אנקן מיוזיקל, ללא קשר להשפעות רפואיות. וואי, נראה לי התגלבלתי בסימל. תנין.